האם צריך לכבד גבולות של אחרים? אנשים כל כך מכבדים גבולות של אחרים שבוחרים לגור לבד, אפילו שהם גרים במשפחה. בדידות וחוסר חברה מפתחים הפרעות נפשיות. אבל יש פתרון, השתתפו בקהילות אונליין, שם תקבלו סביבה חמה, בה תוכלו להתפתח לאורך החיים. תזכור, אתה לא לבד בבעיות שלך. הרבה צעירים מתמודדים עם קשיים דומים. חשוב למצוא את התמיכה שלך, לבקש עזרה ולא לפחד לבקש עצה. האם אתה מוכן להתחיל לעבוד על עצמך ולהשיג מטרות? בוא לעבוד יחד כדי לפתח תוכנית פעולה אישית. אתה תתגבר על כל המכשולים ותוכל לממש את הפוטנציאל שלך. אני מזמין אותך להצטרף ללא עלות לקבוצה בניהולי בשם זומזום. שם בקבוצה נוכל להיפגש בצ'אט. לקבלת לינק תגיבו עכשיו זומזום וישלח קישור. ניפגש בזומזום.